בוקר טוב, אני נמצאת כאן לא 5 דקות מבאר שבע, אלא 2 דקות מהשכונה המערבית של באר שבע נאות לון, על הכביש בדרך לחצרים, פחות או יותר על הכביש, רוח כאן, אבל מה שאני רוצה להראות לכם זה את המבנה הטבעי הזה שמתאים גם לכלבים שרוצים לרוץ וגם לאופני אקסטרים ואופנועי שטח. תסתכלו על הדברים האלה, ממש ליד באר שבע. אני לא יודעת אם עשו את זה אנשים, את כל הגבעות האלה ואת ההתאמות האלה לאופנועים, אופנועי שטח, אולי גם לאופניים. לא ראיתי כאן, ראיתי כאן רק אופנועים בשבתות. אבל כרגע, כמו שאתם רואים, מקום שקט, וזה מקום פשוט קלאסי, באמת קלאסי לאופנועי שטח ולאופני שטח, כאלה שעושים כל מיני פעלולים וכדומה ורוצים להיות כאן בשטח הפתוח. אז תסתכלו,